שלום, צהריים טובים. אנחנו עומדים בחצר מפעל תעשיות רכב. אנחנו נעשה היום סיור קצר במפעל ונסיעת מבחן עם הסופה 3. נתחיל פה בסיור ברכבי תצוגה שעומדים בחצר המפעל. בוא אחריי. כמו שאתם רואים, קצת היסטוריה, יש לנו פה רכב אספנים, הקומדקר M325, שעומד פה, אחרון מסוגו. אביר שנמכר ב-20 שנה האחרונות לצה"ל, האביר המיתולוגי, וקיים כבר הגרסה החדשה של האביר שנקראת אביר 2, מורכבת על שלדת דודג' רם 4500, כאשר עשינו שינוי של הסרן האחורי, החלפנו את הדאבל ג'אנט לסינגל עם גלגלים גדולים יותר על מנת להקנות גובה ואווירות יותר טובה. הרכב הוא על שלדה מקוצרת, כל שאר הקומפוננטים הם מבוססי דודג' רם עם מנוע 305 כוח סוס של קאמינס 6.7 ליטר. לרכב הממוגן הכבד שלנו שנקרא אנטילופ, הוא רכב שמבוסס על שלדת דודג' רם 5500, הוא מופיע בגרסת מה שנקרא הג'יפים הכבדים, רכב של 8.5 טון GVW, רכב ממוגן כבד עם רמת מיגון של עד סטנג 3. פה זה סופה 3, גרסה מוערכת, בעצם על בסיס ה-J8, כאשר אנחנו הערכנו את החלק האחורי של הרכב, בוא אחריי תראה איך כל הערכה נעשתה אחרי הגלגל. בעצם הוספנו פה כחצי מטר לרכב, הפכנו אותו רכב שיכול לשאת עד 8 לוחמים, מתאים בעיקר למשימות של מג"ב ומשטרה. על ידו עומד הרכב הממוגן שלנו, סופה 3 ממוגן, בעצם נבנה כולו על שלדה המקורית של ה-J8, עם שינויים שלנו גם בחיזוקים של השלדה, הקשחה של מערכת המתלים על מנת שהרכב יוכל לשאת את המיגון. אנחנו מדברים פה על רכב כבד יותר, משקל כולל של 3.7 טון, ממוגן כולו ברמת מיגון של סטנג 1 או בשפה קלה, ממוגן לנשק קל, לקלאצ'ים ו-M16. כמו שאתם יכולים לראות, בתוך הרכב אנחנו פוגשים רכב אזרחי, או לפחות נראה אזרחי, עם אותה נוחות שיש בג'יפים הרגילים. אנחנו רואים איך אנחנו מרכיבים את הסופה 3, ואיתי נמצא מירון, שהוא אחד האנשים החזקים שיש פה. מירון, בוא תספר לנו רגע בגדול על המפעל, ואחר כך נעשה סיבוב ותראה לנו מה שיש כאן. קודם כל שלום, אני מירון, מנהל השיווק של תעשיות רכב נצרת. מה שאתם רואים פה במפעל זה בעצם קו ייצור של סופה 3. אנחנו בימים אלה עברנו לייצור סדרתי עבור הצבא של רכבי הסופה 3.
שימשך לפחות בשנתיים הקרובות. אתם יכולים להסתכל פה מסביב שהמפעל בעצם כרגע נכנס למוד של ייצור סדרתי אחרי פיתוח של שנתיים בערך. הרכב הוא מבוסס, הסופה 3 מבוסס בעצם על ה-J8, מה שקראו, מה שאנחנו מכירים אצלנו הרנגלר ה-JK. צריך להפריד, JK זה קבוצת רכבים שדומה חיצונית בלבד. הסופה 3 מבוסס על סדרה שנקראת J8, זה בעצם קומפוננטים שיורדים מקו הייצור בקרייזלר, שמקנים קשיחות ויכולת ביצועים הרבה הרבה יותר טובה בשסה JK. אנחנו מקבלים את החלקים פה כקיט להרכבה מקרייזלר, מבצעים פה את השיפורים שלנו ובעצם מרכיבים את הרכב מאלף ועטף, כולל ריתוחים של הבודי, כולל השלדה, כולל הרכבה של כל האוטומוטיביות. בסופו של דבר יוצא רכב שטח מהקשוחים ביותר שיש היום בקבוצה הזאת. ומעבר לדמיון החיצוני בינו ובין ה-JK אין כלום, לא מבחינת מערכת ההנאה ולא מבחינת מערכת הבולמים והקפיצים ומה שנקרא מתחת לבודי. טוב, אז עכשיו אתה תראה לנו בעצם את התהליך של פס הייצור, איך זה מתחיל ואיך זה נגמר. תצטרפו אלינו, בואו נלך לראות. אנחנו נכנסנו עכשיו לתוך אולם הייצור. רק ככה כמה מילים כלליות, אני רוצה שתבינו, הערכות של הסופה 3 מגיעות פה מחולקות לחלקים, ממש כמו בפאזל. אנחנו יכולים לראות פה על המדפים את כל החלקים של הבודי. תשימו לב שזה מגיע ממש לחלקים חלקים, מורידים את זה ישר מקו הייצור בקרייזלר ושולחים את הערכות אלינו. כאשר אנחנו מאחסנים אותם, ממיינים אותם, ומפה מתחילים לעשות את ההרכבה של הרכב. דבר ראשון, בוחריי, אתם יכולים לראות פה, שלדה שמורכבת כבר על ידינו, אנחנו תכף נראה את אזור הריתוך. אנחנו מרכיבים קודם כל, מרתחים את השלדה. הברזל עובר פה באמבטיו טיפול כימי על מנת לשמור עליו לאורך זמן כנגד חלודה וכל מיני פגעי מזג אוויר. מכאן הריתוך של הגופים או של הבודי. שימו לב, כאן אנחנו בעצם יכולים לראות את כל החלקים מרותחים פה לצורה של גוף גמור. כולל מסגרות ההתהפכות והכל. אוקיי. במקביל על הליין הרכבה אנחנו מרכיבים את כל הקומפוננטים האוטומוטיביים. אנחנו מקבלים פה את השלדות ואת כל מערכות ההניע. פה יש לנו שלדה ערומה, כבר היא עברה איזשהו שלב של הרכבה, כי אנחנו רואים שגם הסרנים וגם מחל דלק בעצם כבר מורכב עליה. שימו לב שגם הבולמים אנחנו מחליפים. היא נמצאת כאן במצב הפוך של השלדה. שימו לב שהבולמים האחוריים בעצם בניגוד ל-JK, אנחנו מדברים פה על קפיצי עלה ולא קפיצי סליל, וזה על מנת לתת משקל נוסף או בעצם להעלות את הפיילוד לכמעט טון ה-200 בניגוד ל-JK שמקסימום פיילוד שלו זה פחות מ-500 קילו.
שימו לב פה, אנחנו רואים את יחידת ההנאה מורכבת ממנוע VM 2.8 ליטר, 158 כוח סוס, מנוע מאוד אמין שנבחר על ידי קרייזלר כיחידת ההנאה של ה-J8. הוא מספק כוח זמין לאורך כל סיבובי המנוע, מ-1300 סיבובים מדקה בערך יש לנו כבר את מרבית הכוח. משודכת לזה תיבת הילוכים אוטומטית, 5 מהירויות. 5 אומרים. כאן יכולים לראות את הצמיגים. הצמיגים במקרה הזה זה בעצם בחירה של צה"ל, שזה איזושהי החלטה בין שטח לשטח לכביש, על פי פרופיל המשימה של הסופות בצה"ל. רואים פה שבעצם כבר הפכו את השלדה, הרכיבו לה את הצמיגים, יחידת ההנאה כבר בפנים. נתקדם עוד קצת, פה אנחנו רואים שכבר הלבישו את השלדה, את הבודי, על המערכת האוטומטיבית. והם מתחילים להרכיב את כל הקומפוננטים החשמליים, את הדשבורד, את כל האינטריר, מה שנקרא. פה אנחנו רואים בשלב יותר מתקדם, מורכב הזה גם ההתקנים שצה"ל דורש, שהם לא קשורים בעצם לסופה, אלא הם יותר הם דרישות של צה"ל. לא ניכנס לזה. רואים בעצם סופה שהיא כמעט מוכנה, אתה יכול להיכנס פנימה, להסתכל, זה שלב הרכבה של הכיסאות. דבר שרציתי לציין, שהסופה בניגוד ל-J8 ול-JK, פיתוח שלנו היא דלת אחת במקום שתי הדלתות המקוריות. בעצם הפכנו את הדלת לטלגייט, דלת שנפתחת לצד, יחידה אחת מושלמת, דבר שהוא הרבה יותר נוח לכוחות שפועלים בשטח. נצא עכשיו לנסיעת מבחן קצרה על סופה 3, לפני שהיא נמסרת לצבא. אנחנו בוחנים כל סופה בסוף קו, סוף קו הייצור, עושים להרצה ונסיעות מבחן. תצטרפו אלינו לנסיעה כזאת.